קצת נדבר בעניין של חנוכה. יש יסוד מאוד גדול שרבנו ארי כותב את זה, הוא כותב את זה על פרשת, בפרשת תולדות, אבל זה קשור דווקא לעניין שלנו. בפרשת השבוע שקראנו בשבת מובא על המאבק שהיה בין יעקב אבינו לבין המלאך. על זה נאמר, ויוותר יעקב לבדו, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. והמלאך ראה ביער כי לא יוכל לו, ויגע בכף ירחו. המלאך, חז"ל אומרים שזה היה סמך מם שנאבק עם יעקב אבינו, ותוך כדי המאבק הוא לא יכל להתגבר אליו, הוא נגע בכף הירך. זה למעשה, זה לא בדיוק בכף, המילה כף מבלבלת קצת, כי זה לא היה בכף הרגל, זה היה למעשה בחלק העליון של הרגל, במקום שנקרא גיד הנשה. ועל זה כתוב בתורה, על כן לא יוכלו בני ישראל את גיד הנשה. רבנו ארי מקשר את עניין המאבק של המלאך לעניין של שמואל הנביא, לעבודה הרוחנית של שמואל הנביא, ולעניין של החשמונאים. ולכאורה זה נראה שלושה עניינים שלא קשורים, לא קשורים זה עם זה. מה העניין של המאבק של המלאך עם יעקב לשמואל הנביא ולחשמונאים, לכל העניין של חנוכה. יש שאלה, כדי להיכנס קצת לעניין, יש שאלה, שאלה שבעצם היא שאלה בהלכה, שאלה הלכתית. באיזה רגל נגע המלאך ביעקב אבינו? רגל ימין או רגל שמאל? למה היא נפקא מינה? למה החשיבות של זה? איזה רגל נאסור בבהמה? אם הוא לא נגע בשתי הרגליים, כי כתוב בכף ירך, אז זה רגל אחת, לא בכף ירחיים. ברגל אחת הוא נגע. אז אם אנחנו יודעים שהוא נגע ברגל ימין, נאסור את הרגל הימינית של הבהמה. אם הוא נגע ברגל שמאל, נאסור את הרגל השמאלית. אז אנחנו באמת צריכים לדעת איזה רגל של הבהמה, תגיד הנשה, איזה רגל לאסור, ימין או שמאל. כתוב בגמרא, ונפסק להלכה, אוסרים את שתי הרגליים מצד ספק. בהלכה זה מצד הספק אוסרים גם את הרגל, לא אוסרים את כל הרגל הבהמה, את גיד הנשה שברגל. הכוונה זה גיד שנמצא בחלק העליון של הרגל. רבנו ארי שואל את השאלה הזאת, אבל על פי, כדרכו בקודש, על פי סודם של הדברים. אז אומר רבנו ארי שבאמת המלאך נגע ברגל הימנית של יעקב, אבל רחל הייתה מאחוריו גב אל גב, זה נקרא אחור אל אחור, גב אל גב, ואז זה יקרין לרחל. זאת אומרת, הנגיעה של המלאך ברגל הימנית של יעקב השפיע בעצם על איזה רגל של רחל? השמאלית של רחל, כי זה גב אל גב. אז לכן אומר רבנו ארי, באמת נפגם גם הרגל הימנית וגם הרגל השמאלית. פה השאלה הראשונה שמתבקשת, כשיעקב נאבק עם המלאך, קודם לכן הוא העביר את כל המחנה, מקום שנקרא נחל יבוק. הוא העביר את כל המחנה, אחר כך הוא ראה שהוא שכח פחים קטנים, הוא חזר. הוא היה לבד, ויוותר יעקב לבדו. רחל לא הייתה איתו. מה זאת אומרת רחל הייתה איתו גב אל גב? הרי בכלל לא הייתה שמה. היא לא הייתה באזור המלחמה, המאבק הזה. והתורה מציינת לנו שיעקב נשאר לבדו, ויוותר יעקב לבדו. אומר רבנו ארי הקדוש שאין הכוונה שרחל בגשמיות הייתה מאחוריו, אלא מבחינה רוחנית היה פה איזשהו השפעה על הרגל השמאלית של רחל. אז נפגע מהרגל השמאלית של רחל, ועוד אומר רבנו ארי הקדוש, שהרגל הימנית נקראת נצח, והרגל השמאלית נקרא הוד, ומכיוון שמבחינה רוחנית זה פגע ברחל, ויעקב ורחל הם שורשים של כל נשמות ישראל, לכן בעצם ההשלכה של הנגיעה הזאת זה לכל הדורות על כל עם ישראל. והיה פגם ברגל הימנית הרגל השמאלית, או במידת הנצח ובמידת ההוד. אומר רבנו ארי הקדוש ששמואל הנביא תיקן את הנצח, ומה שנשאר לתקן זה רק את ההוד, ומתתיהו והחשמונאים תיקנו את מידת ההוד, אבל רק לשמונה ימים של חנוכה הם תקנו את מידת ההוד. המובא בספרים, בתלמידי רבנו ארי כותבים שברגע שההוד נפגם עדיין לא מתוקן, יש הבחינה של איזושהי השלכה גם על הנצח שעדיין לא תוקנה מידת הנצח.
ולמעשה כל העבודה שלנו וכל הגאולה תלויה בתיקון מידת ההוד. כך אומר רבנו הרי קדוש, והוא אומר, הוא מביא שתי פסוקים. כשהוא מדבר על הנושא הזה, הוא מביא שתי פסוקים. אחד בספר דניאל, שכתוב, ועודי נהפך עליי למשחית, ופה נרמז שמידת ההוד נפגמה, ועודי נהפך עליי למשחית, ההוד נפגם, ופסוק במגילת איכה, והיא דווה כל היום, דווה זה בהיפוך אותיות הוד. אז הרבנו הרי מביא משני הפסוקים האלה סימן לפגם של מידת העוד. עוד נקודה אחת בעניין הזה, שרבנו הרי כותב שכל עניין חורבן בית המקדש עיקרו זה באלף של ההוד. מה הכוונה זה אלף של ההוד? העולם יכול להיות קיים עד הגאולה 6,000 שנה. וכתוב שכל אלף זה כנגד מידה. האלף הראשונה זה היה כנגד מידת החסד. אחר כך הגבורה, התפארת, הנצח, והחמישי זה ההוד, זה האלף החמישית. אנחנו עכשיו נמצאים באלף השישית. החורבן בית המקדש, הכל קשור לעניין של פגם מידת ההוד. אבל, בהרבה ספרים כתוב שחורבן בית המקדש היה באלף החמישית. אבל זה לא מדויק. כל עניין החורבן קשור לאלף החמישית, זה נכון. אבל באמת, החורבן בית המקדש היה 172 שנה לפני שהתחיל האלף החמישית. זאת אומרת, האלף שלפני האלף החמישית, זה אמרנו, זה נקרא האלף של הנצח. אז זה נכנס 172 שנה לתוך האלף של הנצח. למה? לרמוז לנו את העניין הזה שגם מידת הנצח עדיין יש בה פגם, יש בה מידה פגם. ולמה דווקא 172 שנה? מה זה 172? מגימטריה של 172 זה בדיוק עקב. עקב זה 172. זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר לנחש. הוא ישופך ראש ואתה תשופנו עקב. אתה יכול לפגוע בו בעקב. מה זה העקב? זה 172 שנה שהחורבן נכנס לתוך העניין של מידת הנצח. עד כאן הדברים. כמובן שהדברים האלה, איך שאמרנו אותם, ככה זה כתוב, כן? אבל איך שזה נאמר, הם סתומים מאוד, ומה, אנחנו לא מבינים כלום מזה. זה, אנחנו שומעים שיש פה איזה דברי תורה ויש פה דברים עמוקים, אבל מה זה נקרא לפגום במידת ההוד? מה הכוונה שיש לזה השלכה למידת הנצח? מה זה אומר לנו כל הדברים האלה הלכה למעשה? ובפרט שכמעט כל הספרים הקדושים, זאת אומרת בספרי הקבלה והחסידות, אומרים שכל הגאולה, אין הגאולה הכללית ואין הגאולה הפרטית של כל אחד, תלוי בתיקון מידת ההוד. המידת ההוד זה העמידה הכי קשה לתיקון, וכל הבניין בעצם של התיקון עומד על העניין של תיקון מידת ההוד. על זה הבן נוערי אומר שכל העניין של חנוכה זה העניין של תיקון מידת ההוד. מוסיף על זה הרשש, שהיה מגדולי המקובלים אחרי רבן נוערי הקדוש, והוא אומר שבחנוכה, בשעה שאנחנו מדליקים את הנרות, יורד אור ממקום מאוד מאוד גבוה, שזה נקרא מאדם קדמון, מאק, זה מעל האצילות, זה משורש העולמות, יורד אור מאק ומוציא ניצוצות של עוד מבין הקליפות. עד כאן ההקדמה של כמי שהמקובלים, הם מסבירים את כל העניין של חנוכה. עכשיו אנחנו צריכים קצת לראות הלכה למעשה, מה זה אומר לנו כל הדברים האלה. כי כל מה שכתוב בקבלה, זה בעשרו של דבר, צריך לדעת, זה הדברים ששייכים לחיים שלנו ולעבודה שלנו ולמציאות שלנו. מה זה העניין של ההוד, שבעצם עיקר הפגם של המלאך במאבק עם יעקב אבינו, פגם במידת ההוד עד הגאולה. ואנחנו צריכים לתקן את הבחינה הזאת. מה זה העניין של ההוד? מובא הרבה בספרים שהעניין, עניין של ההוד זה עמידה שנקראת טוב להודות לשם ולזמר לשמך העליון. פירוש הדבר שבעצם אם אנחנו נתבונן במציאות שלנו, וזה צריך קצת יישוב הדעת, אדם יש לו רגעים של יישוב הדעת, אנחנו נשים לב שבעצם הקדוש ברוך הוא נותן לנו אין סוף חסדים. נותן לנו כל כך הרבה דברים טובים, ברוך השם, אנחנו לא רעבים, לבן אדם, לרובה דרובה, לא לכולם, יש איפה לישון, יש בית. בדרך כלל, בכלל זה לא מתחיל מפה, זה מתחיל מחסרונות הרבה יותר, המכונית אולי לא מספיק חדשה, פלאפון, צריך לשכלל אותו, וכן הלאה. ואם אנחנו נתבונן, כל אחד יתבונן בעצמו, אנחנו נושאים לב ש...
על כל מה שיש לנו, אנחנו מבינים, אנחנו מרגישים כאילו זה מובן מאליו שיש לנו את הדבר הזה. אבל לעומת זה, כשיש לנו איזה חסרון, אנחנו מרגישים את החסרון הזה יום ולילה, אנחנו מרגישים את החסרונות. על מה שיש לנו, אנחנו לא מרגישים את זה. זה, כאילו זה מובן מאליו. מה שחסר לנו, אנחנו לפעמים לא ישנים בלילות. חסר פרט אחד בכל המערכת, אנחנו כולנו טרודים ומתלבטים בזה ומצטערים על הדבר הזה. זה מה שסיפרנו, זה לפני, זה היה סיפור לפני בערך 30 שנה. הלכתי להתבודד בשדה, וידיד שלי יצא מהשדה, ואמר לי, היום, אני נכנסתי להתבודד, הוא יצא משעה התבודדות. אז הוא אמר לי, היום היה לי רוח הקודש, קיבלתי השגות אלוקות בהתבודדות. אמרתי לו, בוא, תשתף אותי, איזה השגות? הוא סיפר לי, הידיד שלי, ברוך השם, משפחה ברוכת ילדים, יש לו 11 ילדים. הוא אומר, אתה יודע, לפני 6 שנים קנינו מכונת כביסה גרמנית, והגרמנים עם מחשימה וזכרם, מכונות הם יודעים לעשות, המלאק יודע לעשות טוב מכונות. אומר, המכונה הזאת היא 6 שנים עובדת כל יום, ו-11 ילדים אפשר להבין שזה מינימום 5-6 מכונות כל יום עובדת. אומר, 6 שנים המכונה הזאת עובדת כמו חמור עבודה, אין שום פספוס. מכניסים כביסה, לוחצים, יוצא, מכניסים, יוצא. הוא אומר, לפני שבוע התקלקלה לנו המכונה. הזמנו כמובן מכונה חדשה, אבל לקח זמן עד שזה מגיע. הוא אומר, אנחנו כבר שבוע, אתה יודע איך אנחנו חיים? הוא אומר לי, זה כל שנייה אנחנו מביאים טלפון לשכן הזה, יש לך איזה שעתיים פנויות? כן, הילדים או אנחנו רצים עם גיגית מלאה כביסה לשכן הזה, מתקשרים לשכן הזה, ככה אנחנו רצים שבוע. הוא אומר, איזה סיוט יש לנו כל השבוע? הוא אומר, כל השבוע אנחנו בצער מאוד מאוד גדול על מה שעובר עלינו. אומר, מה השגתי היום בשדה? אומר, פתאום הבנתי, 6 שנים המכונה הזאת עובדת, משרתת אותנו. אומר, פעם אחד לא עלה בדעתי בכלל להגיד לקדוש ברוך הוא תודה שיש לי בכלל את הדבר הזה. רק לקחו לנו את זה, אומר, אנחנו שבוע לא ישנים מרוב התחושה כמה חסר לנו המכונת כביסה. זה נקרא פגם מאוד. לא מרגישים את מה שיש, אבל מה שחסר, אנחנו כולנו נמצאים בתחושות שלנו בתוך זה. באמת, מה בזמן התיקון? מה יהיה בזמן התיקון? שיתוקן מידת ההוד, שאנחנו נחיה את הנקודה שטוב להודות לשם. מה יהיה אז? באמת אנחנו אומרים את זה כל שבת בבוקר, בנשמת כל חי. ואילו פיל מלא שירה קיים, ושוננו רינה כמון גלב, אין אנחנו מספיקים להודות ולהלל ולשבח. שיפתח המסך האמיתי, יוסר המסך של המציאות, אנחנו נראה את המציאות, פתאום אנחנו נבין עד כמה אנחנו צריכים להודות לקדוש ברוך הוא על כל דבר ודבר שקיבלנו כל החיים שלנו. אם אדם יתבונן, יעצור, יתבונן במציאות שלו, יראה כמה תודות וכמה טובות אנחנו צריכים להגיד לקדוש ברוך הוא. אומר רבנו אריה הקדוש דבר נורא. המסך הזה, המניעה שאנחנו מרגישים להודות לקדוש ברוך הוא, גם אם אדם עושה עבודה של תודה, הוא מחליט כל יום, אני עכשיו 5 דקות מתבונן כמה אני צריך להודות לקדוש ברוך הוא ומודה לו, זה עבודה גדולה מאוד. אבל אם נשים לב כמה קשה לנו בלב להתעורר על זה, להרגיש באמת שמחה והכרת הטוב לקדוש ברוך הוא. זה, אמרנו שיש לנו תחושה כזאת, זה הכל המלאך, זה הכל נגיעה של הסמך מם בנקודה הזאת. לכולנו יש תחושה שמתי שכתוב בתורה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, הוא התחייב לתת לנו את הכל, בשלמות. אז זה מובן מאליו, בכלל לא צריך להתבודד בזה, לא צריך להתעורר על זה. אבל אם יש חסרון, זה גם בבראשית, ברא אלוקים את השמיים והארץ. מה זאת אומרת, נחתם פה איזה חוזה איתנו, לפני שהוא ברא אותנו, הוא חתם חוזה שהוא כביכול חייב לתת לנו את הכל. עכשיו, כל מה שהוא לא נותן לנו, זה לא בסדר. ככה אנחנו מרגישים. הנקודה, המסך הזה, המסך שאנחנו מרגישים, ואם כל אחד יתבונן בעצמו, נשים לב, כמה קשה להרגיש בלב הכרת הטוב לקדוש ברוך הוא. זה הנגיעה של המלאך בכף רגל הימינית, שפגמה בעצם בשמאל. פגמה בשמאל, אין לנו את הזה, אין לנו את הדעת הזאת. ובאמת, מה אנחנו יכולים לעשות? קודם כל אנחנו רואים שזה נמשך ממקום רוחני מאוד גבוה. זה הסמך מהם, נגע בירך של יעקב אבינו. לכן זה נמשך אצלנו.
הקושי להרגיש בלב את הכרת הטוב לקדוש ברוך הוא. ונשים לב, וכל אחד יתבונן בעצמו, כל חסרון, כמה אנחנו מיד מרגישים את זה, אנחנו כולנו נמצאים בתוך החסרון, בתחושות. משהו חסר לבן אדם, הוא לא ישן בלילה, כל כולו בתוך החסרון. אבל כל מה שיש, אין לנו תחושות לגבי זה. זה עבודה ממש קשה לעורר את הלב, להרגיש את הכרת הטוב. צדיקים שזוכים להרגיש את הכרת הטוב, אם מישהו מכיר מישהו כזה, צריך להגיד, לגלות, שנלך לתת לו פדיון, הוא יכול לעשות פדיונות לכל עם ישראל, אם הוא הגיע למצב שהוא מרגיש בלב את הכרת הטוב. מה אנחנו צריכים באמת לעשות כדי לתקן את זה? העבודה שלנו בזה זה לא לבוא מיד להגיד לקדוש ברוך הוא תודה, כי זה רק הוצאת דברים באלמה. זה צריך להקדים לזה לא הרבה, 3-4 דקות של התבוננות. מה הקדוש ברוך הוא נותן לי? הוא נותן לי, אני לא ישן ברחוב, ברוך השם, אנחנו לא רעבים. היום אנחנו, בדרך כלל, מה זה משפחה? יש גדרים, מה זה משפחה ענייה? ברגע שיורדים מ-13 סלטים ל-6 סלטים, זה כבר מתחת לקו העוני. 7 סלטים זה קו העוני. מתחת ל-6 סלטים בשבת, זה כבר נקרא מצוקות. נשים נכנסות למוצקות מזה, אם חסר 6 סלטים. הגברים בדרך כלל מסתפקים ב-4 סלטים. אז מתחת ל-4 סלטים כבר כולה במצוקה. העבודה שלנו זה להתבונן בכל השפע שהקדוש ברוך הוא נותן לנו, כל הטוב שהקדוש ברוך הוא נותן לנו, לראות את זה. עכשיו כל יום לקחת נקודה אחת, שתי דברים, ולהגיד לקדוש ברוך הוא תודה, זה לא מובן מאליו. לא, לא, באמת לא חתמו איתנו על חוזה והתחייבו איתנו לכל התנאים האלה. צריך לדעת שזה הכל בעצם מתנת חינם וחסד, וזה חסד מאוד מאוד גדול, הנקודה הזאת. לכן, העבודה הראשונה, בעניין של תיקון ההוד, זה, התיקון של ההוד זה טוב להודות לשם ולזמר לשמך עליון. איך להגיע לזה? לעשות כל יום, לראות את החסדים של הקדוש ברוך הוא, להגיד לו תודה, זה לא מובן מאליו, בפרט הדור שלנו, שרובה דירובה זה בעלי תשובה. אדם התבונן, מה זה פשוט שחזרנו בתשובה? מה, זה הנס הכי גדול, זה מתנת חינם אינסופית שהקדוש ברוך הוא עורר אותנו. כולנו יודעים, כל אחד יודע שכל החלומות שלו והמחשבות שלו עד שנייה אחת לפני שהוא קיבל את הניצוץ של האור האלוקי בתוך הלב, כל המחשבות בכלל היו בכיוונים אחרים לגמרי. אז להגיד תודה, להתבונן בגודל החסדים של של הדבר. זה נקודה אחת. דבר נוסף זה, בתיקון מידת ההוד זה, שלאדם יש התמרמרות בלב על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. עכשיו, אנחנו לא מתמרמרים בלב על כל מה שהשם עושה. יש דברים שאנחנו מסכימים שזה בסדר דווקא. למשל, בדרך כלל אין לאדם בעיה עם כל מערכת הכוכבים. הוא ברא את כל מערכת הכוכבים, בדרך כלל אין לנו בעיה. דווקא זה לטובה, זה מסודר, זה עובד טוב. אנחנו רואים כל בוקר, השמש זורחת, מהירה לנו, אנחנו שמחים, רואים אותה בבוקר, שוקעת בערב. בסך הכל זה די בסדר, העניין של המערכת הכוכבים. גם בחיים שלנו, בוא נגיד שחלק מהדברים הם בסדר, הוא מנהיג אותנו בסדר. אבל יש דברים שאנחנו לא מסכימים איתו. לא על כל דבר אנחנו מסכימים עם הקדוש ברוך הוא. איך אדם ידע במה הוא לא מסכים עם הקדוש ברוך הוא? לכאורה, הרי קודם כל שואלים שאלה בן אדם, אומרים שבן אדם מתבונן, דבר ראשון הוא מתבונן בשכל. אדם אומר, מה זאת אומרת? בשכל? הכל השם עושה לטובה. כתוב בגמרא, רבי עקיבא היה אומר, כל מן דעביד רחמנא לטב עביד, מה, הכל בסדר. נכון, אפשר להגיד את התשובה הזאת, אבל השאלה אם אנחנו חיים את התשובה הזאת. הרב דסטר אומר בספר מכתב מאליהו, סימן לדבר, סימן, שידע אדם עד כמה הוא שלם בתוכו, בליבו, עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, מה יהיה הסימן? אומר, כל כעס או עצבות זה אי הסכמה עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. עכשיו כל אחד שיבדוק בעצמו, אם הוא, אני יודע שבדרך כלל באזור חולון, בתיה במרכז, לא כועסים. אבל אתה יודע, בכל אופן, קצת, עוד כעס נשאר פה, ניצוצות של כעס נשאר. לשים לב לנקודה הזאת, ולהבין שבעצם, מהכעס ומהעצבות, זה מגלה את המקום שבלב אנחנו לא מסכימים עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אם ישאלו אותנו, כמה אתה מסכים עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, אני מדבר על אדם עובד השם,
עובד השם. הוא יגיד, באמת, לפי האמת, אולי 97%. סך הכל זה יפה, 97%, גם במבחנים זה ציון טוב, 97%. אבל כל העבודה שלנו, כל החיים זה, בעצם, להסכים עם הקדוש ברוך הוא ב3% הנותרים. לדעת שגם ה3%, אבל אדם אומר, לפני כמה זמן היה מישהו דיבר איתי על הנושא הזה. זאת אומרת, תסביר לי איך יכול להיות. ברור השם, בן אדם יראה שמיים, לומד, עובד, משפחה. אומר, כל חודש חסר לי, 2,000 שקל. עכשיו, מה אני צריך את ה-2,000 שקל האלה? לטוס לחוץ לארץ? לא, זה בכלל לא לקנות וילה, לא, זה לשלם תלמוד תורה לילדים, לבית ספר לבנות, אוכל לשבת, זה מה שחסר לי, כל חודש חסר לי 2,000 שקל. אומר לי, תגיד, מה? לא היה יותר טוב אם היה את ה-2,000 שקל האלה? מה, זה לא הנהגה יותר טובה? מה? הקדוש ברוך הוא, הכל הוא יכול לעשות. לי הזהב, לי הכסף, הקדוש ברוך הוא. שייתן לנו עוד. מה אני ביקשתי? ביקשתי יותר מ-2,000 שקל? רק שזה יהיה, שאני לא ירוץ כל החודש מבולבל, איך אני מארגן גמחים, ופה אני צריך להביא אוכל מאיזה גמח וכן הלאה. למה צריך את כל זה? לא יותר טוב הייתה הנהגה של הקדוש ברוך הוא. אם היה עוד 2,000 שקל, זה ה3% שתמיד אנחנו צריכים להסכים עם הקדוש ברוך הוא. זה העבודה שלנו. זה הצדיקים, כל העבודה של הצדיקים זה היה להקטין את האחוזים של אי הסכמה עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. באמת, איך עושים את הדבר הזה? איך אנחנו עובדים את זה? כי זה עוד בחינה בתיקון מידת העוד. אז יש בזה כמה חלקים. כשאדם מרגיש התמרמרות, כעס, הקפדה, עכשיו צריך לדעת, אדם אומר, אני לא כועס על הקדוש ברוך הוא, אני כועס על החבר שלי, על הבעל הבית שלי, על אשתי, על הילדים שלי, על ההורים שלי. לא, אני לא כועס על הקדוש ברוך הוא. אומר הרב דסלר, לא משנה על מי אתה כועס. הפנימיות של הכעס, אתה כועס על הקדוש ברוך הוא. אפשר לראות את זה מאדם הראשון בגן עדן. בגן עדן, אחרי שהוא חטא, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אכלת מהעץ אשר ציוויתיך? לא לאכול, מה הוא אמר לו? מה? הפיל עליה את כל התיק. אבל תשימו לב, אם נדייק טוב טוב, הוא לא למעשה מפיל עליה את התיק. מה אומר לקדוש ברוך הוא? האישה אשר אתה נתת עימדי. אתה יודע, הוא אומר לו, אתה יודע הכל. האדם הראשון יודע שהקדוש ברוך הוא יודע הכל. אתה יודע, אתה בראת אותה סקרנית, איך שהיא נבראה, 5 דקות. היא לא מכירה את העולם, היא לא מכירה את גן עדן, היא לא מכירה כלום. כבר היא אמרה לי, אני רוצה לטייל בקניון בגן עדן. ואני לא רציתי שהיא תלך. אבל בראת אותה עם כזה רצון, כזה יצר סקרנות, מה אני יכול לעשות? אתה יכולתי להתנגד? הייתה רב הייתי. עם איזה, לא, אני שלום בית. אתה אומר שהעיקר זה שלום בית. אז אמרתי לה, טוב, תלכי, אבל אל תדברי עם אף אחד. חזרה. אחרי שהיא כבר, חצי שעה, סך הכל זה היה טיפ של חצי שעה. חצי שעה הלכה, חזרה, מה היא עשתה שהיא חזרה? אתם יודעים מה שהיא עשתה? בעל התורים אומר, בא עם ענף מעץ הדעת, עם ביד אחד ענף, ביד אחד פרי מעץ הדעת, נתנה לי מכות ואמרה לי, תאכל. לא, עכשיו, את מי אדם הראשון מאשים בעצם? את הקדוש ברוך הוא מאשים. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, למה בראת אותה ככה? היית ברא אותה אחרת. זה צריך לדעת, וזה זה מעלה, למה זה מעלה? כי הוא לא מסתיר את ההקפדה האמיתית שלו, הוא אומר, איתך אני לא מסכים, אתה היית יכול לעשות את כל זה אחרת. באמת, אפשר להוסיף על הקושייה שלו, למה בכלל בראת את השדה הטוב ורע? למה בכלל בראת את הסמ"ם, שיעשה לנו את כל זה? אבל לעניין שלנו, זה האדם, כשאדם שם לב שהוא כועס, עצוב, לא מסכים עם משהו, אם אפשר, מתי שנזכרים בזה, לעצור רגע, לעשות כמה דקות ככה של יישוב הדעת, ולהתבונן, למה אני כועס? למה, על מה בעצם ההתמרמרות שלי? ההתמרמרות שלי זה בעצם על הקדוש ברוך הוא, אני לא מסכים איתו, עם ההנהגה שלו. אתה היית יכול לברוא אותי אחרת, לא יודע, את אשתי, את הילדים שלי, את ההורים שלי, לא משנה. אנחנו היינו משנים את הבריאה, זאת אומרת, היינו עושים קצת סדר אחר. ואז לשים לב לזה, לשים לב לנקודה הזאת, שבעצם יש לנו פה התמרמרות על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, ולבקש סייעתא דשמיא, שנזכה לתקן את הנקודה הזאת. וזה, רבנו אומר, שעיקר אחיזת היצר הרע בנו, זה מכיוון שאנחנו לא שמים לב אליו.
שזה זה מה שרבנו אומר, למה היצר הרע, למה העולם רחוקים מהשם יתברך, מחמת שאין להם יישוב הדעת. כשאין יישוב הדעת להתבונן בדברים, באמת היצר הרע מוליך אותנו. אז הוא יכול להכניס בנו רגשות, תחושות, מחשבות, ואנחנו לא שמים לב בעצם מאיפה זה בא. ברגע שאדם שם לב, הוא אומר, רגע, אני עכשיו לא מסכים עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. יש לי איזה כעס, יש לי איזה הקפדה. אם אדם שם לב לזה, ומיד עושה תשובה, אומר הקדוש ברוך הוא, תעזור לי לא לחוס עליך. זה אני כועס עליך בגלל היצר הרע שלי, לא בגלל שאני צריך לחוס עליך. זה החולשה שלי, זה החלישות דעת שלי. ברגע שאדם שם לב לזה, ומבקש, אומר, אני עושה תשובה על זה, ואני מבקש סייעתא דשמיא, מיד מתחיל לתקן את המידה הזאת, בבחינה הזאת. עוד עצה לתקן, שנסכים עם הקדוש ברוך הוא, שקצת, הכי חשוב, אתם יודעים, אתם יודעים שמדינת ישראל כבר 40 שנה עושים שיחות שלום עם הערבים. לא, נראה לי שזה לא כל כך מצליח, אני לא מתעניין בזה בפרטים, אבל עד היום זה לא נראה לי כבר שזה הצליח, השיחות שלום. אז לפני כמה זמן מישהו, זה אמריקאי שעלה לארץ, אז הוא אומר לי, תגיד, למה ממשלת ישראל, שום דבר שהם עושים זה לא מצליח? הוא שאל בכמה תחומים, אבל בעיקר בסדר של שיחות שלום. אמרתי לו, כשעושים שיחות שלום, צריך לדעת א', עם מי לעשות שיחות שלום, ב', גם איך לעשות שיחות שלום. עכשיו, הם חושבים שעם חמורים אפשר לעשות שיחות שלום. תשב עם חמור, תסכם איתו את כל ההסכמים שבעולם, מה זה קשור בכלל לזה? הוא חמור, הוא לא מבין. ערבי, התורה מגלה, ישמעאל פרא אדם. פרא אדם זה לא אדם פרא, הוא פרא, רק בלבוש של אדם. התורה אומרת לנו את זה. אמרתי לו, שיחות שלום צריך לעשות עם הקדוש ברוך הוא. אנחנו צריכים לעשות שלום בינינו לבין הקדוש, בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. אז מה, באיפה שמתמרמרים, איפה שכועסים, שם האדם צריך לעצור, לשים לב, כן, אני כועס, ולעשות איזה תשובה לדבר הזה. זה דרך אחת. עוד דרך, זה, יש לנו מצווה שכל הסגולה שלה, כל העניין שלה זה לא רק, אבל היא מולידה שלום בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. זה מצווה של קריאת שמע. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. בכל הספרים כתוב, מה זה מצוות קריאת שמע? ייחוד השם. צריך להבין, מה זה ייחוד השם? מה הכוונה שאנחנו אומרים את המושג הזה, ייחוד השם? אז למעשה, בייחוד השם יש שתי דרגות, שתי רמות לעניין הזה. דרגה הראשונה של ייחוד השם, ייחוד השם זה בעצם השלמות של האמונה. הדרגה הראשונה של ייחוד השם זה שאנחנו אומרים, הקדוש ברוך הוא, הכל הוא פועל. כל הבריאה זה בעצם פעולה שלו. אנחנו אומרים את זה בקריאת שמע. מתי אנחנו אומרים את זה? כשאנחנו אומרים שמע ישראל, אז הכוונה, כמו שכתוב בגמרא, בשולחן ערוך, הכוונה שאנחנו פונים עכשיו לכל הנשמות, כולל עצמנו, להתעורר להקשיב למה שאנחנו אומרים. שמע ישראל, תתעוררו כולם, זה פועל. בשורש הנשמות זה פועל על כל הנשמות. כשאנחנו אומרים השם אלוקנו, שמע ישראל השם אלוקנו, מה זה השם אלוקנו? מה כתוב בגמרא ובשולחן ערוך? הוא בעל הכוחות כולם. השם אלוקנו הוא בעל הכוחות כולם. מה הכוונה? מה זה בעל הכוחות כולם? מה המשמעות של המילים האלה להגיד בעל הכוחות כולם? הכוונה שכל מציאות שאתה רואה בבריאה, הוא פועל אותה. ואת אם אתה רואה עכשיו איזה הוריקן, אתה רואה מחשבים, אתה רואה יצירות, לא משנה מה. כל הפעולות, כל הכוחות שיש בבריאה, הוא הבעלים. מה זה הבעלים? הוא פועל את הכל. אדם עכשיו המציא איזה משהו גאוני, השם נתן לו את הכישרון להמציא את המשהו הגאוני הזה. זאת אומרת שבעצם אנחנו מעלים או מבטלים את כל הבריאה למלכות של הקדוש ברוך הוא. אנחנו, בשם אלוקנו אנחנו ממלכים אותו על כל הבריאה. אין פעולה בבריאה שזה לא הקדוש ברוך הוא. זה השם אלוקנו. כשאנחנו רואים השם אחד, אז אם כבר ביטלנו את כל הבריאה לקדוש ברוך הוא, מה עוד נשאר לפעול, לחשוב, לכוון בשם אחד? הרי בשם אלוקנו אמרנו שכל הבריאה זה פעולה של הקדוש ברוך הוא. מה יש עוד לכוון בשם אחד? מה יש לנו עוד לכוון בזה? כתוב בספרים הקדושים דבר נפלא. גם שאנחנו אומרים שכל הבריאה, הכל זה הקדוש ברוך הוא, זה עדיין לא שלמות. מה חסר עוד? יכול להיות שאנחנו מסכימים, כמו שאמרנו קודם, הקדוש ברוך הוא עושה הכל. עכשיו יש עוד שאלה, כמה זה לטובה?
97% זה לטובה. מה זה לא טוב? זה ציון טוב, 97% זה לטובה. השם אחד זה שכל מה שהוא עושה ב-100% זה הכל לטובה. זה הכוונה של השם אחד. כי המילה אחד משמעותה אחד יחיד ומיוחד. המילה אחד שאנחנו מייחסים אותה לקדוש ברוך הוא, הכוונה לא שהוא אחד אחד בבריאה, כי זה יחיד בבריאה. אז למה אנחנו אומרים פעמיים אחד יחיד? למה אנחנו צריכים להגיד גם אחד וגם יחיד? הרי ברגע שאנחנו אומרים יחיד, אז אנחנו אומרים הוא היחיד שפועל את כל הפעולות. מה זה אחד? אחד זה אחדות כל הפעולות שהוא עושה, זה הכל לטובה. זה המשמעות של המילה אחד. איפה ראיה שזה המשמעות של הדבר? הגמרא אומרת ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. אומרת הגמרא, מה זה ביום ההוא? זה בזמן הגאולה. והעידנה לאו אחד הוא, עכשיו הוא לא אחד. הגמרא שואלת את השאלה הזאת. אומרת הגמרא, עכשיו מברכים על הטוב, על הטובה, הטוב והמטיב, ועל הרע דיין האמת. לעתיד לבוא, מה נברך? הכל טוב ומטיב. שימו לב שהגמרא בעצם פה מדברת על הדעת שתתקבל לעתיד לבוא, שנשיג איך כל המאורעות מתחילתם ועד סופם הכל לטובה. שהגמרא דרשה את הדבר הזה, איפה היא על מה היא דרשה את זה? על הפסוק והיה ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. על המילה אחד דרשו שזה אחדות ההכרה וההשגה והדעת שהכל לטובה. גם כשאנחנו אומרים שמע ישראל השם אלוקינו, השם אלוקינו זה דרגה ראשונה של האמונה, הוא בא לכוחות כולם, כל הפעולות זה ממנו. השם אחד זה להמליך אותו, זה להמליך אותו שהוא בעצם אנחנו מתבוננים, זה הכוונה צריכה להיות במילה אחד, לכוון שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, יוצר, בורא, מאציל ומהווה, הכל לטובה, בלי שום יוצא מן הכלל. זה המחשבה שאנחנו צריכים לחשוב בה, שאנחנו אומרים את השם אחד. מה זה עושה? בגלל שזה מצווה מהתורה, קריאת שמע, זה פועל שאנחנו נרגיש את זה. אנחנו נתחיל לחיות את זה. כל מצווה זה פעולה סגולית, רוחנית מאוד עוצמתית. ברגע שאנחנו מכוונים את זה, לאט לאט אנחנו מתחילים. אדם שמקפיד להגיד בבוקר ובערב, פעמיים ביום, להגיד קריאת שמע ולכוון את זה, אז הוא מקבל כוח גדול מאוד להתחיל לחיות את הדבר הזה. מישהו שאל אותי, בדרך של פלפול, אז הוא אמר, רגע, למה לא מספיק שאני אגיד את זה פעם אחת ביום? למה אני צריך להגיד את זה פעמיים ביממה, בבוקר ובערב? אמרתי לו, שאומרים בבוקר קריאת שמע, אז כל הצמצומים שיהיו עד השקיעה, אתה יכול לראות שזה הכל לטובה. אבל בלילה מתחדש צמצומים חדשים, תגיד מיד בתחילת הלילה, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, שאת כל הצמצומים של הלילה גם כן תוכל לראות שהכל לטובה. אז לכן צריך להגיד את זה פעמיים ביום, כנגד היום, כנגד מידת יום, כנגד מידת לילה. זה שמע ישראל, התבוננות מחשבתית, שכלית, להתבונן במחשבה הזאת. אבל אנחנו יודעים מה העיקר, מה העיקר של העבודה הזאת? נכון שזה מתחיל ממחשבה, אבל לאן זה צריך לרדת? ללב. רבנו ארי כותב ששמע ישראל זה ייחוד עילה. ברוך שם כבוד מלכותו זה ייחוד תתא. מה הכוונה? מה זה ייחוד עילה ייחוד תתא? ודאי שיש גם זה הרבה רובדים של סודות, אבל מה ששייך לנו לעבודה. מה ההבדל בין ייחוד העילה ייחוד תתא? ייחוד העילה זה במחשבה. ייחוד תתא זה להעיר את זה, את מה שחשבנו ללב. לכן, מה אנחנו אומרים מיד אחרי קריאת שמע? ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. מה זה ברוך? מה זה המילים האלה? אנחנו אומרים את זה כל יום, פעמיים. מה צריך לכוון בברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד? מה? רבנו ארי אומר, ייחוד התתא, ולפי המקובלים מורידים קצת את הראש, אומרים ברוך שם כבודו. לכוון על זה שזה יורד למטה. לאן זה צריך לרדת למטה? קודם כל הלב שלנו, דבר ראשון. אחר כך גם לכל הנשמות שקשה להם עם הנקודה הזאת, אז צריך לכוון גם עליהם. איך זה נכנס בתוך המילים? ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, זה נקרא שם כבוד מלכותו. למה? שם כבוד מלכותו זה שלוש בחינות באור ובהערה של הקדוש ברוך הוא. זה צריך קצת להיכנס פנימה, למה זה צריך להתחלק לשלושה חלקים. זה נקרא אור פנימי, אור אמצעי ואור חיצון. השלמות זה, בשם כבוד מלכותו זה אור השם. בכללות זה אור השם. מה זה המילה ברוך?
ברוך, המילה ברוך זה מילה, זה כתוב בפשט, זה מילה מלשון להבריח. אתם יודעים מה זה להבריח בעצים? הם לוקחים ענף מעץ, מושכים אותו מתחת לאדמה, והוא יוצא במקום אחר וגדל עץ חדש. זה נקרא להבריח. להבריח זה להמשיך, להמשיך את הענף מעץ אחד ולעשות ממנו עץ חדש. לכן המילה להבריח, וזה המקור של המילה ברוך, זה להמשיך מלמעלה למטה. להבריח זה להמשיך. אז אנחנו אומרים, ברוך שם כבוד מלכותו, אנחנו ממשיכים במילה ברוך להמשיך את אור השם, שהכל, שהוא מולך על הכל והכל לטובה, לאן? מה? לעולם ועד. מה זה לעולם ועד? עולם, השורש של עולם זה נעלם. זה העלמה שיש בעולם. שיש העלמה, שאנחנו נמצאים בתוך העלמה, אנחנו נמצאים בתוך העלמה, אז אנחנו לא רואים את טובו של הקדוש ברוך הוא, כי אנחנו בהסתרה. כל הכוונה היא להמשיך את האור של האחדות, שהכל השם עושה לטובה, ברור שם כבוד מלכותו, לאן? לעולם ועד. להסתרות שאנחנו נמצאים בתוכם. ולמה זה מרמז על עניין של הלב? כי עיקר הסתרות זה בתוך הלב. זה הכבדות שבלב. הכעס, העצבות, ההסכמה. לכן זה נקרא ייחוד התתה. הקריאת שמע זה ייחוד העילה, כי זה התבוננות שכלית. ובברוך שם כבוד מלכותו זה לכוון את זה, שזה ירד ללב שלנו. צריך לדעת שהכוונה הזאת, שמכוונים את זה, זה מועיל מאוד מאוד להתחיל לראות את טובו של הקדוש ברוך הוא. כי מצווה, כל מצווה זה דבר, זה אור אלוקי, זה חוכמה אלוקית שירדה לעולם, שמקשרת אותנו ופועלת פעולות מאוד גדולות בגלל שזה מצווה. עצם העובדה שזה מצווה, בגלל שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו על הדבר הזה, זה להשתמש בכלים מאוד מאוד זה. צריך לדעת, כל מצווה זה כמו זה, טילים בין יבשתיים. אנחנו לחצנו פה על כפתור, אמרנו שם, אבל זה פועל בכל העולמות. בגלל שזה מצווה. זה, כי כל מצווה זה ירד מהחוכמה האלוקית. אז על ידי זה, אנחנו מתחילים להסכים עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. ושאנחנו מסכימים עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, זה הבחינה השנייה של, נקרא, של תיקון מידת ההוד. כי אמרנו, דבר ראשון זה ההוד, זה שהלב נפתח להגיד תודה לקדוש ברוך הוא. אז הבחינה השנייה זה להסכים עם הקדוש ברוך הוא במקום שאנחנו לא כל כך מסכימים איתו. וצריך לדעת, בשמיים, תראו נביא לזה ראיה, בשמיים, אחד הדברים שהכי הכי שמחים והכי מצפים שיהודי יסכים עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. זה אחד הדברים הכי חשובים אצל הקדוש ברוך הוא. כי הוא שלח אותנו לעולם. וכביכול, יש צעד, כביכול הקדוש ברוך הוא אומר, מה עשיתי לכם, לאיזה עולם שלחתי אתכם. ברגע שאנחנו מפה מסכימים איתו, זה עושה אצלו שמחה מאוד גדולה. על זה הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא אמר ללבנה, לכי ומעטי את עצמך. היא אמרה לו, וכי מכיוון ששאלתי שאלה נכונה, אתה ממעט אותי? אז הוא מנסה לפייס את הלבנה, והיא לא מתפייסת את הלבנה. אומר לה, התאירי בלילה, שמש תאיר רק ביום ואת תאירי גם בלילה וגם ביום. אז היא אומרת, ביום אני לא מאירה, אז אין לי מעלה על השמש. הוא אמר לה, הצדיקים יקראו על שמך, יעקב הקטן, שמואל הקטן, דוד הקטן, נקראים קטנים על שם המיעוט של הלבנה. היא אמרה, לא התפייסה גם בזה, הלבנה לא התפייסה בזה. אז הקדוש ברוך הוא אמר לה, הלבנה, אם כך, הביאו עליי כפרה על זה שמיעטתי את הלבנה. זה השעיר של ראש חודש, שעיר חטאת של ראש חודש, כביכול הקדוש, זה תשובה של הקדוש ברוך הוא. ודאי שזה סודות נוראים בדבר הזה, אבל מה שאנחנו כן רואים איזה בחינה, כביכול יש איזה חרטה למעלה, לאן שלחתי אתכם? כל מיעוט הלבנה זה אנחנו טוענים את זה, אנחנו לא מתפייסים. הלבנה שלא מתפייסת זה הלב שלנו שלא מתפייס עם כל הירידה והצמצום והקושי שאנחנו עוברים בעולם הזה, אנחנו לא מתפייסים. עד שהקדוש ברוך הוא אומר, הביאו עליי כפרה, כביכול הקדוש ברוך הוא מתחרט, מצטער. ודאי שזה לא, אין הדברים כפשוטם. כי כל הקדוש ברוך הוא קורא הדורות מראש ויודע את הכל והכל לטובתנו. אבל עצם העובדה שאנחנו מתמרמרים בעולם הזה, אז הקדוש ברוך הוא כביכול צריך לפייס אותנו על עצם כל הריחוק הזה, על כל הירידה הזאת. ברגע שאדם אומר לקדוש ברוך הוא, ברגעים שלא טוב לו, במצבים שלא טוב לו, אומר לקדוש ברוך הוא,
קשה לי, אבל כל מה שאתה עושה הכל לטובה, צריך לדעת, זה עושה שמחה גדולה מאוד מאוד בשמיים, הדבר הזה. ראיה לדבר הזה, פעם סיפרנו את זה, יש גמרא, בסך הכל זה סיפור בגמרא די ידוע, אבל יש איזה פרט אחד בתוך הסיפור הזה, שצריך קצת להתבונן בו. הגמרא מספרת על אחד מגדולי החכמים, בזמן המוראים, רבי אלעזר בן פדת, שהיה עני בעניות גדולה מאוד. זה לא עני של הדור שלנו, זה לא, הקו העוני של הדור שלנו זה מתחת לארבע סלטים, זה כבר עניים. שם זה כפשוטו, לא היה מה לאכול. הגמרא מספרת שרבי אלעזר בן פדת פעם הקיס דם, זה היה דרכי רפואה. אחרי זה מרגישים חולשה גדולה. ורבי אלעזר בן פדת, כל מה שהוא רצה, זה חצי תפוח עץ שיהיה לו כוח ככה להתחזק מהחולשה שלו. ולא היה לו את זה. כל מה שהיה לו שן של שום. הוא לקח את השן של שום והתעלף מהחולשה ומהשום. אז הגמרא מספרת שהקדוש ברוך הוא בא לבקר אותו. ואמר לרבי אלעזר בן פדת, אם אתה רוצה אני אחריב את העולם, אני אברא אותו מחדש, אולי יהיה לך מה לאכול. אולי יהיה לך מזונות. זה קשה מאוד. מה רבי אלעזר בן פדת? מה, הוא ביקש עכשיו לשנות את מערכות הכוכבים? הוא ביקש פרוסת לחם, שיהיה לו חצי פרוסת לחם ביום, מסתפק רבי אלעזר בן פדת. אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, אני צריך להחריב את כל העולמות, את כל הבריאה אני צריך להחריב בשביל לתת לך חצי פרוסת לחם? זה לא מובן הדבר הזה. וגם, מה הספק אצל הקדוש ברוך הוא? הוא אומר, אולי יהיה לך מזונות, לא זה. זה שאלה שהרבה צדיקים שואלים את, על זה. אבל שם כתוב בגמרא, הגמרא אומרת שרבי אלעזר בן פדת שאל את הקדוש ברוך הוא, עברתי כבר חצי מהחיים שלי? אז הוא אמר לו כן. אז הוא אמר לו, אתה יודע מה? אם עברתי חצי מהחיים שלי, בוא נגמור כבר את התיקון. זאת אומרת, אם לא היה עבור את החצי מהחיים, היה מבקש מהקדוש ברוך הוא תחריב את העולם. הוא הסכים איתו, זה עברתי כבר חצי, זה כמו שאומרים, כבר גמרנו כבר חצי, יותר מחצי כבר גמרנו את התיקון, בוא נגמור כבר את זה עד הסוף. אמר לו הקדוש ברוך הוא, על זה שהסכמת איתי לא להחריב את העולמות, על זה יש לך י' ג' נערות של הפרסמון בגן עדן, שכר. עכשיו, המושג הזה, זה מושג בקבלה ובחסידות של מדרגת שכר מאוד גבוהה. אנחנו לא מבינים מה זה. אנחנו לא מבינים בגן עדן, אבל זה מדרגת שכר מאוד גבוהה, הבחינה הזאת. אם נתבונן במה שהגמרא אומרת, הרי רבי אלעזר בן פדת כל החיים שלו למד תורה, הוא היה מר הדעתר בארץ ישראל, אחרי רבי יוחנן, גדול תלמידי רבי יוחנן, גדול האמוראים. כל החיים שלו זה רק תורה, תפילה, מצוות, מעשים טובים, של רבי אלעזר בן פדת. מה הקדוש ברוך הוא אומר לו, על מה יש לך י' ג' נערות של הפרסמון, לא על התורה שלמדת, לא על המצוות שעשית, על מה הוא אומר לו יש לך את זה? על זה שהסכמת איתי לא להחריב את העולם. ושימו לב, אפילו היה בתנאי. זה, גם זה לא בכל מקרה הסכים איתו. אם לא היה עבור את החצי של החיים, משהו שהוא לא היה מסכים איתו. הנקודה הזאת, רואים עד כמה גדול בשמיים העניין הזה, שרבי אלעזר בן פדת יסכים עם הקדוש ברוך הוא. דבר הזה. אז זה, השאלה הזאת, אבל למה הקדוש ברוך הוא אומר לו, בשביל לתת לרבי אלעזר בן פדת פרוסת לחם, בוא נלך ברווח, פרוסת לחם, הוא היה מסתפק גם בפחות. בשביל זה צריך להחריב את העולמות. הקושייה הזאת היא קושייה ידועה. זה הרבה הרבה מפרשים, צדיקים, שואלים את השאלה הזאת. אבל יש תשובה נפלאה מאוד של בעל התניא. היום היה יום הגאולה, שהוא יצא מבית האסורים. אז יש תשובה נפלאה מאוד של בעל התניא הזה. הוא אומר, למה הקדוש ברוך הוא אומר לרבי אלעזר בן פדת, אם אני נותן לך מזונות אני צריך להחריב את העולם? הוא אומר לו, ככה אומר בעל התניא, הקדוש ברוך הוא אומר לרבי אלעזר בן פדת, אתה באיסורים שלך מחזיק את כל העולם. הזכות של האיסורים שלך, שהצדיק סובל איסורים, את כל העולם מחזיק. אם אני מבטל לך את האיסורים, הוא אומר לו, אז אין מי שיחזיק את העולם, אני חייב להחריב את העולם. אז למה הוא אמר לו, בסדר, זה אנחנו מבינים, למה זה אולי יהיה לך מזונות? הקדוש ברוך הוא אומר, הבחירה נתונה, יכול להיות שאני אברא את כל העולם מחדש, ואני שוב פעם צריך לתת לך את האיסורים האלה, כי לא יהיה מי שיחזיק את העולם, רק אתה. זה התירוץ של בעל התניא על הקושייה הזאת. על כל פנים אנחנו רואים מפה, כמה גדול הנקודה הזאת, שלמעשה זה מצוות האמונה. המצוות האמונה, כמו שאמרנו קודם, זה שני רובדים. אחד, זה לדעת שהשם פועל את כל הפעולות. דבר שני, זה גם שכל מה שהוא פועל, זה הכל לטובתנו. זה למעשה תיקון ההוד. קודם אמרנו בשם הרשש,
אומר, הרשש כותב, שבחנוכה, בזמן שאנחנו מדליקים את הנר של חנוכה, יורד ניצוצות מאדם קדמון, זה עולם רוחני מאוד מאוד גבוה, מעל הרבה יותר גבוה מעולם האצילות, אין לנו שום מושג מה זה, זה בחינה, שתמיד שיש איזו פעולה מאדם קדמון, זה נקרא בלשון המקובלים אק, ראשי תיבות, אק, זה הבחינה שמתגלה האור הגנוז. כל הערה שיורדת מאק, זה בחינת התגלות של האור הגנוז. אז הוא אומר, הרשש כותב, הוא כותב את זה ככה, ויורד מאק ניצוצות של, יורד אור מאק, כדי להוציא ניצוצות של אות ששבועים בתוך הקליפות. אז זה בהדלקת נר חנוכה, יורד הבחינה של האור הזה, ויוצא, מוציאים ניצוצות של הוד. מאוד מעניין, מאוד מעניין שהתלמידים של הרשש מציינים את זה, שלמעשה, על פי מה הרשש כתב את הדבר הזה? שיורד אור מאק, אנחנו יודעים, כל דבר שהרשש כתב, על סמך מה הוא כתב, הוא כתב את כל הכוונות, על סמך מה הוא כתב? על מה שכתוב בכתבי הארי, והוא מקפיד על זה מאוד, הוא כותב בעצמו, שאיני מעיין בשום ספר אחר, ואפילו בתוך הספרים של רבנו הארי, מה שלא נכתב על ידי רבנו חיים ויטל, הוא לא מקבל. מאוד, הוא מאוד מקפיד, זה בעצם המתן תורה, בסוד זה מתן תורה. אבל זה לא כתוב בשום ספר של כתבי הארי הקדוש, שיורד אור מאק, כל הזה, זה חידוש של הרשש, זה לא כתוב בארי. התלמידי הרשש מקשיבים את הקושייה הזאת, אומרים על זה תירוץ נורא. אומרים שהרשש היה בגן עדן תחתון, בחייו, היה בגן עדן תחתון, ושם הוא שמע את התורה הזאת, וזו תורה מגן עדן תחתון שהוא קיבל, הרשש. על כל פנים יורד אור רוחני מאוד גבוה, ומעלה את הניצוצות של האוד השבועיות בתוך הקליפות. קודם אמרנו שכל מה שכתוב בקבלה, העיקר זה להבין הלכה למעשה, מה זה אומר לנו? מה זה אומר לנו? ניצוצות של הוד ששבועיות בקליפות, זה הכוונה, הקליפות שבתוך הלב שלנו, שמונעות מאיתנו להגיד תודה לקדוש ברוך הוא. זה מהנגיעה של המלאך, נמשך כזה פגם, שאנחנו לא יכולים לתקן את זה. יש מצבים שאדם, כמה שאדם מתאמץ, לא יוכל להגיד תודה על הדבר הזה. אבל גם אם הוא יגיד, זה יהיה חיצוני. בלב, הוא לא יכול להרגיש, אדם לא יכול להרגיש. יש דברים שאנחנו לא יכולים לגלם אותו. מה שאנחנו לא יכולים להגיד תודה, זה נקרא ניצוצות של אות ששבויות בתוך הקליפות. זה החידוש הנפלא והנורא של הרשש, שבזמן הדלקת נר חנוכה, גם מה שאנחנו כל השנה לא יכולים לתקן, יש לנו התמרמרות כזאת בלב, יש בחינות שאדם, זה יותר מכוחו של האדם, אדם לא יכול לעבוד, יש דברים, לא כל דבר אנחנו יכולים לתקן, אנחנו יכולים לרצות, לא כל דבר אנחנו יכולים לתקן. כשאנחנו רוצים, אז מסיים לנו משמיים. לתקן את האי הסכמה, את הצער, את העצבות, את הכעס, את ההתמרמרות שיש לנו בלב על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, זה עיקר התיקון של ההדלקה של נר חנוכה. שבוע שעבר הזכרנו שבשעה שמדליקים נר חנוכה, מובא בראשונים, באחרונים, המקובלים, שיורד האור הגנוז. לפי הרשש זה דבר מופלא מאוד. האור הגנוז הזה יורד למה? לתקן את הניצוצות של האור השבועיות בקליפות. הניצוצות של האור השבועיות בקליפות זה אותם מקומות שאנחנו לא יכולים לתקן אותם. אז על ידי זה נעשה התיקון. אז כל זה, כמו שאמרנו קודם, מהנגיעה של המלאך שהוא פגם את הנצח ואת ההוד אצל יעקב ורחל, זה בעצם הנהגה בעולמות, וכל הדורות מרגישים את זה. אז שמואל הנביא אמרנו, תיקן את הנצח. הרבי נהרי אומר, הוא תיקן את הנצח. החשמונאים תיקנו לשמונה ימים, רק את העניין של, רק לשמונה ימים לתקנו את ההוד. לכן אנחנו אומרים בתפילה, וקבעו שמנה ימי חנוכה אלה, להודות ולהלל ולשבח. למה אנחנו אומרים את המילים האלה? כי השמונה ימים האלה זה תיקון ההוד. אז אנחנו יכולים להשיג את העניין של טוב להודות לשם. הנצח תוקן. כמו שרבנו הארי כותב, שמידת הנצח תוקנה. אבל כתוב, המפרשים של רבנו הארי, כתוב, התלמידים, המערכו ועוד, כותבים, שבאמת שמואל הנביא תיקן את מידת הנצח. אבל ברגע שהעוד בגלות, אז יש גם בחינה של הנצח בגלות. זאת אומרת, הנצח, יש בחינה של גלות על הנצח,
בגלל בגלל שההוד בגלות, אז הנצח גם כן בגלות. ואיזה חלק של הנצח בגלות, איזה חלק של הנצח, זה יש סיבות למה זה כך. זה נקרא העקביים של הנצח הוא בגלות. הנצח זה הרגל ימנית, ההוד זה הרגל השמאלית, ההוד זה כל הרגל בגלות. זאת אומרת, כל מידת ההוד בגלות, ואנחנו צריכים לתקן אותה. בנצח זה רק העקב נמצא, זה רק העקב נמצא בגלות. ולכן, קודם אמרנו, שכתוב בספרים הקדושים, שכל החורבן היה צריך להיות באלף החמישית. זה, אבל באמת זה היה 172 שנה לפני האלף החמישית, בתוך האלף הרביעית, ובסוד ה-172 זה גימטריה עקב. זה נכנס, זה רמז לפגם בעקב של הנצח. לכן זה, החורבן היה 172 שנה לפני תחילת האלף החמישית. זה, כמו, כך זה מדובר בקבלה, כך זה מתואר בקבלה. גם זה צריך להבין מה זה אומר לנו הלכה למעשה. מה זה הנצח ששמואל הנביא תיקן אותו, ומה אנחנו עדיין צריכים לתקן בגלל מידת ההוד. אז כתוב בספרים הקדושים, אמרנו שההוד זה בעצם הבחינה בלב טוב להודות לשם ולזמן שמך העליון. הנצח זה הבחינה המתקנת את ההוד. זה יש כזה מושג שנקרא איחוד נצח הוד, וכשהעוד פגום, אז האיחוד בין הנצח והעוד הוא לא שלם. זאת אומרת, יש איזה פגם בנצח. מה זאת אומרת? מה זה הנצח הזה שמתייחד עם העוד? הנצח שמתייחד עם העוד זה הנצח, זה איזה מידה, בחינה רוחנית שצריכה לתקן לנו את הלב. כתוב בספרים הקדושים דבר נפלא. מה זה העניין של הנצח? הנצח זה הצדיק האמת. למה? רמז לדבר או סימן לדבר שהגימטריה של השם של רבנו זה נצח, 148. נרמה זה גימטריה נצח, זה מרמז על הנקודה הזאת. אבל מה הקשר בין מה שהלב שלנו קשה לו להודות לעניין של הצדיק? העבודה של הצדיק זה להאיר לנו את הנקודה של ההוד. זאת אומרת, ללמד אותנו, לתת לנו עצות, הדרכות, דרך, איך אנחנו זוכים לתקן את איך אנחנו זוכים לתקן את ההוד בתוכנו. בלי התורה של הצדיק, שהוא נקרא הבחינה של הנצח, אנחנו בוודאי ובוודאי לא יכולים לתקן את ההוד. האדם מצד עצמו, זה כמו שיש את הסטיקר הידוע, לולי רבנו ערכת עלינו. צריך לדעת שזה כפשוטו ככה. היום אנחנו כבר ברוך השם בתוך המציאות הזאת, אבל אם לא היה את הדעת שרבנו גילה בעולם, אז מישהו אמר לי את זה, לפני כמה שנים מישהו אמר לי שהעולם היה מתחלק לשלוש כיתות. כיתה אחת מאושפזת באברבנאל, כיתה שנייה קופצת מכמה מגדלים גבוהים בתל אביב, הכיתה השלישית נוסעת לתאילנד ואומרת לא רוצה להכיר שום דבר חוץ משיגונות העולם הזה. האדם לא יכול לשרוד. לא, למה? כי המציאות, ההקרנה של הסרט של המציאות כל כך מלאה דיכאונות, זה צריך לדעת, מי שמקרין את הסרט זה הבמאי, הבמאי זה הסמך מם, והוא מפיק טוב, יש לו הפקות טובות, הוא מקרין לנו סרטים, דיכאונות, עצבויות, שבירות, ובסוף הסרט זה אתה אשם בכל. אבל אני רק רואה סרט, יש לו איזה בוחין כאלה להגיד לך, אתה ראית סרט, נכון? ראית סרט. זה לא הלך טוב, וזה עצוב, וזה נשבר, ויש מלחמות, ויש לו מוחין כאלה גם לשכנע את הצופה בסרט, אתה אשם בכל מה שראית בסרט הזה, והסרט הזה מציאותי, ואתה קראת אותו את כל זה. עכשיו באמת, מי יכול לברר את הדבר הזה? והוא אומן, זה, אחרי הכל יש לו יותר ותק פה, הוא כבר עובד על הנקודה הזאת 5782 שנה. אמרנו שאפשר לראות את ההפקה שלו היום בכל התקשורת, בכל המדיה. לא, זה לא, לא שאני עכשיו אומר ללכת לראות את המדיה, אבל מי שיוצא לו במקרה לראות, אז זה סתם ככה מומלץ לא לראות את התקשורת, את הטלוויזיה, לא לראות. ובפרט, מי שלפעמים כן צריך לראות מאיזשהם סיבות, העיקר זה לא לראות את החדשות. החדשות זה הכי הכי בעייתי. לפני, פחות מחודש הייתי באחד היישובים ביהודה ושומרון, ודיברנו שם, והיה שם אחד היה שם, אז ראיתי שברוך השם הוא ככה מונח בעניין של רבנו, והם מאוד מתחזקים שם, חבר'ה. אחד שם היה מונח. אחר כך, תוך כדי שיחה, זה, לא יודע איך, לא זוכר איך, אבל הגענו לנושא הזה של לדבר קצת על המדיה, וכמה הם ממשיכים חרדות לעולם. זה היום,
מי ששמע שאדם יש ניגון מיוחד, ועכשיו השעה 8 מהדורת החדשות של ערוץ כך וכך, או של טלוויזיה, לא משנה. רק כשהוא אומר את המילים האלה, כבר, מי ששומע את זה כבר נכנס לחרדה. בדוק. אם היה איזה מד, אם היה לא יכול לשים מד על הדופק, היינו מרגישים חרדה רק מזה ש... למה? מה, הוא רק אמר שהשעה 8 במהדורת חדשות. הטון של הדיבור, זה טון מקרין חרדות. זה מקרין חרדות. אז אמרתי להם את הנקודה הזאת. אז זה שישב ליד אותו אחד שהשתתף בשיעור, אמר לי, אתה יודע, זה אחד מהמנהלים הכי בכירים היום בוויינט, הוא אמר לי, כן, בוויינט. אחד המנהלים הבכירים בוויינט. אז ראיתי שהוא ככה זורם איתנו בעניין של רבנו. אמרתי לו, תגיד לי, אני רוצה לשאול אותך שאלה. הקריינים בזה עוברים קורס איך להמשיך חרדות? זה אומנות, זה לא סתם. אתה אפילו רק לשמוע את המשפט אחד מהם, זה בעיה. זה אנשים רגישים בנפש, לא, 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 לא כדאי שישמעו את זה. אז שאלתי אותו, אמרתי לו, תגיד, אתם מעבירים קורסים את הקריינים, איך להכניס חרדות בעולם? אז הוא אמר לי, לא, אין קורסים לזה, אבל כשנכנסים לעבודה, הם כבר מקבלים את זה. זה כבר אור שמאיר שם בתוך המדיה. זה עבודת הסמך מם. הוא לא, היצרה לא בא ואומר לבן אדם, לך תעשה עבירות. למה שבן אדם יהודי יקשיב לו? מה, אנחנו טיפשים? לא. הוא לוקח לנו את כל היציבות הנפשית, מכניס אותנו לחרדות, דיכאונות, כעסים, הקפדות, כל החיים שלא שווים כלום, אחרי זה הוא כבר אומר לבן אדם, לא, מה אכפת לך כבר? שום דבר כבר לא שווה פה. לך תגפור בכל, לך תבעד בכל. זה ככה המהלך שהוא עובד איתנו. הצדיק שנקרא בחינת נצח, הוא מאיר לנו בעצם, מברר לנו את השקר של כל זה. כל התורה, העצות, הסיפורים, כל מה שרבנו פועל בעולם, זה עוד בנגלה, ברוחניות, זה השפעות של הנשמה, האור של הנשמה של הצדיק. הוא עוזר לנו, הצדיק עוזר לנו, להסתכל בעצם במשקפיים אחרות. לכן כל העניין של אומן, כל הנסיעה של אומן, זה הכל עניין של אופטיקה. אנחנו נוסעים לאומן רק בשביל לקבל את המשקפיים הנכונות. מי שיש לו בעיות בראייה, אז, ולא הצליח, כי יש לפעמים אופטיקאים שלא יודעים לתאם טוב את המשקפיים. חייב לנסוע לאומן. הכל זה המשקפיים, איך להסתכל נכון על המציאות. זה, כל התורה של רבנו, זה נקרא תיקון מידת הנצח, להאיר להוד, להעלות את ההוד, להעלות את ההוד, להעלות את העצבות, את הדיכאונות, החרדות והכעסים שיש לנו בתוך הלב מכל המציאות. כי הוא, זה לעומת זה עשה אלוקים. שנכתב, הליקוטי מוהר"ן, נכתב, ירד אז לעולם, הודפס אז, באותו זמן, הליקוטי סמך מם. וזה תורות שלמות. למה אתה חייב להיות, אם אתה אדם הגיוני, אתה חייב להיות זה, אתה חייב להיות מדוכא. אחד הדברים שלא מבינים היום ברסלב, זה איך אתה הולך בדור כזה עם חיוך על הפנים. איך יכול להיות שאתה מחייך בכלל? זה מה שרבנו אמר עם המשוגעים, שאכלו את החיטה, שעשו את כולם משוגעים, זה, מה זה יעשו את כולם משוגעים? מדוכאים, עצובים, חרדתיים. הצדיק מלמד אותנו, מאיר בנו את הנקודה הזאת, ולכן העבודה שלנו זה, כשאדם מתקשר עם הצדיק, אז, והצדיק מאיר בנו, נעשה את האיחוד שנקרא האיחוד של נצח ועוד. זה האיחוד הכי חשוב לעשות את האיחוד של הנצח ועוד. למה? כי זה מאיר למקומות הנמוכים ביותר. מה זה המקומות הנמוכים? באמת, הרבה פעמים חושבים שהתאבות זה המקומות הכי נמוכים. זה באמת מקומות נמוכים, אבל זה לא הכי נמוכים. המועקות בנפש, זה יותר קשה לתקן מאשר את התאבות, היום בדור שלנו. ואדרבה, בדרך כלל זה גם מוליד את התאבות. שיש מועקה בנפש, אדם רק מחפש איך אני יוצא, הוא לא יכול לסבול את עצמו. אז באמת, יש היום הרבה פתרונות, כי... הכינו לנו, ברוך השם, סל תרופות רחב, מהטבעי עד הכימי, דרך ההומאופתי. עכשיו הולכים לפתוח, זה רציני, הולכים לפתוח רשת חנויות שנקראים מרגוע. זה יהיה חנויות בתי מרקחת שמוכרים אך ורק תרופות הרגעה. איזשהו, לא יש לנו שום דבר. מה אתה רוצה, טבעי, עשב, לא משנה. מה, לא, העיקר רק להרגיע אותך, זה לא, לא, לא משנה. מה, 90%? מי שפותח עכשיו, מי שרוצה להתעשר, שיהיה מהראשונים שפותחים. התחילו כבר לפתוח את זה. זה מאוד מומלץ.
זה יהיה לו עבודה 24 שעות, יצטרך לעשות זה. לא יסכימו שהוא יסגור את זה בלילה. יצטרכו זה, ליום וללילה. אבל צריך לדעת, רוב היא לא בגלל המציאות שקורית לנו, היא בגלל איך שאנחנו מסתכלים על המציאות שקורית לנו. אדם לוקח ללב, אדם רגיש, והנשמות רגישות. הייחוד נצח הוד, ההתקשרות עם הצדיק, זה לתקן את הדעת הזאת. זה לראות איך להסתכל על הדברים. בסדר? הוא צעק עליך. אז מה הוא צעק עליך? אמרת שזה הצעקות שלו, זה נמשך עכשיו משורש הבריאה, וצועקים עליך למעלה, אתה חושב? לפעמים, היה לי לפני שבועיים, הגיע אליי בעל, משפחה שאני קצת קשור איתם, אז הבעל אמר לי, תשמע, היא אמרה לי שזה ככה, א', ב', ג', ד', היא אמרה לו, אמרתי לו, נו, אז מה היא אמרה? מה זה? הכל הולך להתפרק. אני לא הצלחתי לעצור את עצמי, כי אני מכיר טוב את המשפחה. אז מי הולך להתפרק? הדמיונות שלך, סתם אתה מדומיין שאתה חושב שאני הולך להתפרק. אז לא יכולתי לעצור את עצמי, התחלתי לצחוק. הוא אומר, אני מספר לך מצוקות ואתה צוחק? אמרתי לו, תשמע, לך בוא, אני אתן לך עצה. בוא גם אתה תצחק. בוא תצטרף לצחוק. אמרתי, תשמע, אבל הכל בבית טוב עבור. אמרתי לו, תשמע מה שאני אומר לך, רק תשתוק. רק תשתוק. אבל נאמר, א', ב', ג', וזה כאילו רוצים לחתום על שטר שזה הולך להתקיים, א', ב', ג', הכל הולך להרס. אמרתי לו, תשמע, אתה אל תעשה כלום, אל תגיב על כלום, אל תפגע. פשוט מה שיגידו לך, תשמע, תשתוק, תוריד את הראש, ותדע לך דבר אחד, כל מה שאומרים לך עכשיו זה לא אמת. כל מה שעכשיו נאמר זה לא אמת. אמר לי, אתה מתחייב על זה? אמרתי לו, כן, אני מתחייב על זה. זה היה ממש לפני כניסת שבת, שעה וחצי לפני כניסת שבת הייתה השיחה הזאת. והוא אמר לי, אחי, מה הולך להיות פיצוצים בשבת? פרשתי אותו ביום ראשון, אמרתי לו, איך היה בשבת? הוא אומר, אתה לא, מה, משהו פילי. באמת שתקתי, אחרי איזה שעה, שעה וחצי, שמעתי את כל האיומים הכי גדולים בבריאה, כל הבריאה הולכת להתפוצץ, איזה אסטרואיד הולך, משהו, איזה כוכב לכת הולך להתפוצץ לא בכדור הארץ, אצלנו בבית, הכל התפוצץ, ושתקתי, שתקתי, שתקתי. פתאום אחרי שעה וחצי ביקשו ממני סליחה, ואמרו לי, סליחה שזה, לא מרגישים טוב, עבר עליי מה שעבר עליי, היה לנו את השבת הכי יפה בעולם, אמר לי. זה, הכל זה רק להסתכל, ודבר מאוד מאוד חשוב צריך לדעת, כמעט כל מה ששומעים היום מדברים בעולם, זה לא אמת. זה לא שמשקרים אותנו, פשוט, יש עכשיו, הדור מברר את המקום שנקרא העולם הרגשי. מה זה נקרא הבירור של העולם הרגשי? אני בדרך כלל אוהב, ככה העבר שלי, אני עושה תשובה, אבל העבר שלי, פעם למדתי קצת מדע, אז אני רוצה נוסחה מדעית. יש בעיה בעולם הרגשי, תתן לי נוסחה מדעית. אז משמיים עזרו לי. יום אחד הייתי עם מישהו שהוא התפוצץ בכל מיני התפוצצויות, ותוך כזה שאני פשוט ישבתי, שתקתי, שמעתי אותו, אז ממש משמיים זיכו אותי לראות את הנוסחה המדעית של הדור שלנו. זה הולך ככה. הרגש זה בלב. ואז האדם מתחיל לסעור בלב. זה גלים, זה גלים, שערות בלב. עכשיו הגל, הלב פה, אבל הגל יוצא מהלב. עכשיו, לאן הוא יצא? גל, שיש שערה, לאן הגל עולה? למעלה, נכון? עולה למעלה, לאן הוא עולה למעלה? למוח. עכשיו, במוח יש מערכת של פיוזים. זה 9 פיוזים כפולים, אחור, כלפי אחור וכלפי פנים. הפיוז הראשון זה ממונה, הוא צריך להגיב על ההצפה של הכעס. שיש הצפה של כעס, זה עולה למוח, מדליק את הפיוז של הכעס. מה הוא אומר לה, מה הוא מפעיל את הפיוז? אתה חייב למצוא מי יכעיס אותי. אם אני כועס, זה לא יכול להיות שאני, מה זאת אומרת? מישהו יכעיס אותי. אז הפיוז הזה תוך 3 שניות מוצא 7 אפשרויות שונות, לפי, אפשר גם לבחור. מי זה שיכעיס אותי? זה מאוד מהר פועל. זה מאוד פער. ואם הגל הוא חזק, זה תוך חצי שנייה כבר ברור לאדם מי יכעיס אותי. האדם לא יודע, אתה לא כועס בגלל שמישהו יכעיס אותך. אתה כועס כי אין לך בירורים, סיגים בתוך הלב שיעשו את ההצפה. רק לאדם לא נעים להישאר עם עצמו. ולהגיד, רגע, אני כועס כי אני צריך לתקן את מידת הכעס בתוכי. אלא אם אני כועס, אז זה הפיוז הראשון. זה אומר שמישהו יכעיס אותי. זה מה שרבנו אומר המדמה, בירור המדמה. זה, איך אמר לי פעם, לפני שנים אמר לי איזה בעל, אמר לי, היא מתעצבנת, היא אומרת שאני מעצבן אותה.
זה המעלה. זה בדיוק, זה עולה, זה מדליק את הפיוז. אז צריך לדעת, רבנו אמר שהעיקר זה בירור המדמה, עיקר בירור המדמה זה הפיוזים האלה. להבין, עכשיו, זה כעס. פחד. היום יש הרבה פחדים, הרבה חרדות. עכשיו, יש גל של פחד, זה הפיוז השני. מה זה מדליק? אם אני מפחד, משהו שיש סכנה, מישהו מאיים עליי. זה ברור. אז למה אני מפחד אם לא? אז כל זה נקרא מדמה. שהאדם צריך להבין, כל התחושות האלה, כל ההצפות האלה, זה השיגים של היצרה שנמצאים בתוכי, שאני צריך לתקן אותם. במקום ללכת לחפש בחוץ מי השם, מי פגע בי, מי הכעיס אותי, מי הפחיד אותי, מי עשה לי דיכאונות, כי זה הבחינה השלישית. במקום זה להבין, זה לא, לא זה, לא לקחת זה אותו מדי, לא לדעת, יש לי בעיה, הצפה הרגשית זה היצרה שלי, לא תעשה התבודדות, תשתוק קצת, תיישב את הדעת, תתבונן, תתחיל לראות בעצם מה אתה צריך לתקן בתוכך. שרבנו אמר בירור המדמה, אחד מהבחינות העמוקות של בירור המדמה זה לא לחפש בחוץ את הגורמים לכל התחושות הלא טובות, זה להסתכל בתוכי. אם אני כועס, אז יש לי מידת הכעס, אני צריך לתקן את זה. אז אמרתי את זה לפני כמה זמן למישהו, אמר לי, תשמע, הוא סיפר לי סיפור, הוא אמר, תשמע, הוא לא התנהג אליי בסדר, הוא באמת לא התנהג, לפי האמת הוא באמת. היה משהו, שמישהו שהתנהג לרובן לא התנהג בסדר לשימון, שימון עלה לו הכעסים, והוא אמר לי, מה אתה אומר לי שזה ממני? אני אומר לך, הנה, אני מספר לך סיפור, רובן לא היה בסדר. עכשיו, הוא צודק, רובן באמת לא היה בסדר. הסיפור האמיתי. אמרתי לו, תראה, בגמרא כתוב, בוא נחלק את זה לשתיים, פנגינן דיבורה. זה שרובן לא היה בסדר, אתה צודק, באמת רובן לא היה בסדר. זה שאתה כועס, זה לא, אתה לא בסדר. אז הוא אומר, מה אני אמור לעשות? הוא אומר, אמרתי לו, אם לא היה לך ניסיון עם מידת הכעס, לא היית צריך את מידת הכעס, אתה לא היית כועס, היית מסתכל על כל הסיפור ממקום אחר לגמרי. זה יכול להיות שאפילו היית מתפלל על רובן שהוא מסכן כזה, שהוא מתנהג ככה, למרות שהוא פגע בך. או שאולי היית צריך לעשות משהו, בסדר, יש מה לעשות. דין תורה, אולי צריך לברר את זה, לא משנה, יש איך לעשות. אבל צריך להבין, זה שיש מישהו בחוץ שהכעיס אותי, ואני כועס, זה שתי דברים נפרדים. הוא לא בסדר בזה שהוא התנהג אליי ככה, אני לא בסדר בזה שאני כועס. זה שתי דברים נפרדים המקום הזה, בדבר הזה. יש שתי חברים טובים, בעל ואישה, הורים וילדים. אז באמת, מה, תמיד הבעל מלאך או תמיד האישה מלאך? לא, אנחנו לא מלאכים, אנחנו בני אדם. ובאמת לפעמים הבעל לא מתנהג בסדר כלפי האישה, או האישה לא מתנהג כלפי הבעל בסדר. אבל זה שכועסים, זה בעיה שלנו, זה לא בעיה של... אפור, למשל. אחד הצדדים לא מתנהג בסדר. בהרבה הרבה מקרים, אם היינו ביישוב הדעת ולא היה לנו את מידת הכעס, היינו מגיבים אחרת לגמרי בכלל. בדרך כלל, כמו שרבנו אומר, מה צריך לעשות עם כעס? להפוך אותו לרחמנות. תרחם עליו שהוא מתנהג ככה. אל תכעס עליו שהוא מתנהג ככה. אז לולא, אם רבנו לא היה נותן לנו את הדעת, את העצות, כל התורות, איך להסתכל נכון, אתם יודעים, מה היה קורה לנו? היינו היום מתפוצצים מזה, מהרי געש שיש לנו בתוך הלב. בפרט הדור שלנו, שזה כל המהות שלו, זה הקוואי, זה סוד הקוואי, זה הרי געש שיש לנו בתוך הלב. והצדיק מלמד אותנו איך להסתכל נכון על הדברים. ואחד הדברים הכי חשובים היום, לא להתפעל ממה ששומעים, בין אם זה בכלל, בין אם זה בפרט. כי מדברים כל כך הרבה דיבורים, שאם נסתכל, ניקח את הכלל, המדיה. היום המדיה בעצם זה ממש הדעת תורה השלמה והמוחלטת ביותר בדור. אם אומרים דבר במדיה, ושלושה אנשים אומרים את זה, שלושה ימים, זה חזקה בחזקת חזקה. כי שלוש זה חזקה. שלושה אנשים זה כבר חזקה אחת, שלוש ימים רצופים זה חזקה בתוך חזקה. זה אנשים אומרים, מה אבל, כולם מדברים את זה ככה, כן, כולם מדברים במדיה. יש דבר יותר שקרני מהמדיה, זה הרי המדיה זה הדבר הכי שקרני, השקר הכי גדול, הכי מתוחכם מבריאת העולם. אף פעם עוד לא היה כזה מהלך שקרי, למה? משנים מילה אחת, זווית אחת של צילום, אתה משנה את כל המשמעות הרי. ואנשים בטוחים שזה ממש האור האלוקי, הדעת האלוקית שיורדת לדור שלנו. בכלל אסור שום דבר לשמוע מהם, בכל נושא, אסור בכלל לשמוע עליהם. אבל בסדר, זה ברוך השם פחות או יותר אנחנו קצת
טיפה מוגנים מהדבר הזה. אבל גם בחיים הפרטיים שלנו, לפעמים אומרים לנו א', ב', ג', ד', אתה לא בסדר בזה, אתה לא בסדר בזה. תשמע, לא, אל תבטל. אבל אל תתפעל שאתה עכשיו שומע דברי זה. כי אני אגיד לכם למה, זה לא שומעים לנו את זה בכוונה. לפעמים, לפעמים משבחים בן אדם, לפני כיסא הכבוד, יש כזה דבר. מברכים, משבחים, בן אדם עשה איזה משהו טוב, התעורר, לפעמים משבחים אותו. עכשיו, כשמשבחים אותו למעלה, בדרך כלל זה בעולם הבריאה. עכשיו, בין עולם הבריאה יש הרבה מדרגות עד לפה. זה לא דרך קצרה. א', יש עולם הבריאה, עולם היצירה, עולם העשייה, ובכל עולם, אתם יודעים כמה ספירות, כמה מדרגות, הדיבור צריך לעבור. עכשיו, שיבחו את פלוני, את ראובן, שיבחו אותו בעולם הבריאה לפני כיסא הכבוד. אז אם שיבחו אותו, יש שם אותיות. כי איך שיבחו אותו? זה דיבור. יש דיבור גם למעלה, שיבחו אותו. עכשיו, האותיות של הדיבור ירדו למטה. בגלל שזה דרך ארוכה, הרבה פעמים האותיות התבלבלו בדרך. ואז מישהו מקבל את זה, מקבל את זה במוער שלו, הוא נמצא עכשיו, שיבחו את ראובן, וזה בדיוק מישהו שהיה ליד ראובן, והוא קיבל את השבח הזה. רצו להודיע לראובן שמשבחים אותו, אז הביאו את זה למישהו לידו. אז מה קרה? האותיות התבלבלו. פתאום זה שנמצא ליד ראובן מתחיל לקלל אותו, לבזות אותו, להגיד לו אתה לא בסדר וזה. זה רק בלבול של האותיות. צריך לדעת ככה, כלל גדול. אם מבזים אותך, ודאי שמברכים אותך למעלה. אם מברכים אותך ומשבחים אותך, זה אתה לא יכול לדעת בטוח שגם למעלה. יכול להיות שגם הפוך. גינו אותך למעלה וזה ירד בבלבול האותיות. אם כל ביזיון זה ודאי שבח. שבחים, זה יכול להיות לפעמים שבחים אמיתיים, לפעמים זה לא חייב. אין על זה בידיעה אמיתית על הדבר הזה, אי אפשר לדעת. אז זה, לכן אנחנו אומרים, לא צריך להתפעל ממה שאומרים לנו, ובדרך כלל גם ממה שאנחנו חושבים, גם כן לא להתפעל מזה. צריך לדעת, כל הזמן להמליך את הקדוש ברוך הוא. לדעת, יש בורא לעולם, יש מנהיג לעולם, והעבודה הפנימית היא, ברגע שהגלים, סוערים עברו גובה מסוים, איזה גובה? עברו את הגובה של הלב. ברגע שהם עברו את הגובה של הלב, אדם מתחיל כבר להיכנס למתחים, לכעסים, לחרדות, תלוי לפי העניין. זה עבר את הגובה של הלב. ברגע שזה מגיע, עובר את הגובה של הלב, צריך לדעת כלל גדול. כל מה שאנחנו חושבים אז, כל מה שאנחנו יודעים אז, מחליטים אז, זה שטות. זה צריך לדעת. כל המחשבות הזה, לכן, זה, על זה רבנו אומר, דום לשם והתחולל לו. אדם יכול לדעת אמת רק כשהוא רגוע בלב. אם אין רגיעה בלב, כל מחשבה שאדם חושב זה מכוח המדמה, הדבר הזה. לכן, אחד העצות של הצדיק זה העניין של ההתבודדות, שהרב עכשיו אמר להגיד הרבה תיקון הכללי, זה הכל להקים חומות מגן סביבנו, שכל ההתקפות של היצרה זה הכל רק בא מהבחינה הזאת. ראיתי שאחד הצדיקים, הרמב"ן בעלי כותב, שאחד העבודות של הצדיקים בדור האחרון, ובפרט של צדיק הדור או המשיח, יש שם כמה לשונות, אומר זה שהם יעברו ניסיונות רגשיים נוראים, נוראים. זה כולל איסורים וביזיונות, הוא כותב שם, יכניסו אותם לבית האסורים, ממש כמעט זה, כמעט מה שכתוב בעיתון היום זה, הוא מופיע בספר לפני 250 שנה. הוא כותב שרה. ואומר, ועל ידי זה הצדיק יתקן את הכל. איך הוא יתקן את הכל? מה הוא עושה במציאות הזאת? אז הוא אומר, לא מתפעל, הוא אומר ככה, הוא לא מתפעל משום דבר. הוא לא כועס על מי שעושה לו את זה, הוא לא מקפיד, הוא לא נכנס לחרדות, הוא לא נכנס לצער, לעוגמת נפש. זה בחינה של לעשות שיוויתי השם, לנגדי תמיד, שוויון. שיש לי שווה, השם שווה אצלי, בין אם אני פה, בין אם אני פה, בין אם פה, הוא אומר ככה, הרמב"ן בעלי אומר, ועל ידי זה הוא יביא את הגאולה. כל העניין של הגאולה זה תלוי. עכשיו, ברוך השם, אנחנו לא במקום כזה שאנחנו יכולים לסבול יותר מדי את כל הבירורים האלה, אבל מה שנותנים לכל אחד מעט, שבמעט, לעבוד את הנקודה הזאת. זה הבחינה של תיקון נאות. עכשיו, רק לסיכום, כל זה בעצם, כל הבחינה הזאת מתגלית בנרות של חנוכה. להבין מה שהרשש כותב, הרשש כותב את זה במפורש, כלומר זה כתוב בסידור הרשש. להבין שאורות מנאי דאק מוציאים עכשיו מוציאים את הניצוצות של ההוד השבויות בתוך הקליפות.
הניצוצות של ההוד השמועות בקליפות זה בלב שלנו. זה הקליפות שבלב שלנו, שקשה לנו להגיד תודה, קשה לנו לצאת מההתמרמרויות שלנו. האור של חנוכה מגיע למקומות האלה ועוזר לנו ומסייע לנו מאוד בדבר הזה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.